תגידו, מה עושים הסרטון הזה של העירייה? חייבים להכניס את הרכזים לסרטון. ממש לא, עולים לפה חודשיים מילואים ואין סיכוי שלא תשתום. מילואים נשמע מילואים, מי זאת ליזה בכלל? יש לנו את רועי הכי גבר בעולם. מה? איזה רועי? רועי של מור? לא, רועי של עדן. איזה עדן? רועי של עדי. עדי. וואי, אתם ממש מאבדים את זה, חייב שזה יהיה קשור לחניכים. איזה חניכים אבל? לא הבנתי, אין מה לעשות. טוב, תקשיבו, יש לי רעיון. בואו נבוא לנווה שרת, כי בכל מקרה זה הדרום של הצפון. לא הבנתי, ומה איתנו? פקי אביב, הצפון של הצפון. ומה עם הפקה? זה המרש הראשון של הצפון. נכון. צפון, מה איתנו? בין השאר זה בכלל מחוז מרכז. להתאפק, רוצים להיות סרטון קצר. יש לי. נו. אולי סרטון אחד שמאגד את כל הסרטונים שלנו בדקה. תריץ לי את זה רגע. אוי שיט, איזה חרא של רעיון. וואי, טוב. בוא נתקדם. אלון, הכלים עליך? כן, תודה.